ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר. ידוע שנהר הוא בחינת בינה, ועבר הנהר הוא בחינת המקיף שלמעלה של מהשתלשלות, וזה החידוש בנוגע לאברהם, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו מבחינת המקיף, והמשיך את המקיף בפנימיות. וזהו, ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר. כי אברהם בשורשו היה בחינת חסד דאריך, ששם הוא כחשיכה כאורה, והשפיע גם למי שלא היה ראוי להשפיע, מכיוון שהוא ממדרגה של כחשיכה כאורה, הוא השפיע גם לערביים וכולי, ועל זה נאמר שבנוגע לפסח, וַאֶקָּחֶּ את והולך אותו שהוא עניין הַנָהָרָהָהָהּ המקיף לפנימי שלפני אברהם היו נשמות גבוהות מאוד שהגיעו מבחינת המקיף העליון כחשיכה כאורה והיה נתינת חסד. אלף שנים הראשונות של בריאת העולם הם כנגד החסד שהקדוש ברוך הוא היה משפיע גם למי שלא ראוי ומאברהם התחיל עניין התיקון של פנימיות, שהשפע ילך למקום הראוי, ולכן הנפש האלוקית שלנו נמשכת דרך זרעו של אברהם, וזה התחיל מאברהם. ולכן עניין הגיור התחיל גם כן מאברהם, שהגיור, שהניצוץ האלוקי שנמצא בהסתר, הוא ילך למקום הראוי, אל אבוקת הקדושה. והמשכה מהמקיף לפנימי נקרא בשם הליכה. כי ההליכה האמיתית היא באין ארוך ממדרגה למדרגה, והעלייה למדרגה הבאה היא באין ארוך למדרגה הקודמת. ועל אברהם נאמר לך לך מארצך, לך לפנימיותך, שהפנימיות התחילה מזמנו של אברהם אבינו, ההמשכת המקיף בפנימי. שעל ידי הפנימיות שלנו אנחנו מתקשרים עם פנימיות המקיף העליון של בחינת חפץ חסד, של למעלה אפילו מרב חסד. ששם לא אח עשיו ליעקב, אלא ואוהב את יעקב דווקא. <coughs> ולכן העבודה של אברהם, יצחק ויעקב הם הכנה למתן תורה, כי במתן תורה קיבלנו את מתנת הפנימיות. שהתורה והקדושה נמשכת בפנימיות דווקא, מקיימים את האמת מפני שיאמך. וזה הפירוש, ויקח את אביכם את אברהם עבר הנהר.